הסיפור הבא הערב, כל הסימנים מעידים על פיגוע לאומני. בן מיעוטים דורס חקלאי יהודי תוך שהוא משמיע קריאות אללהו אכבר. זה קרה היום בתל עדשים, ואנחנו עם עומר זיו. עומר, שלום לך. שלום אמיר, ערב טוב. מה שלומך? חזרתי הביתה לפני שעה עם רגל שבורה לאחר יום קשה מאוד שבו נדרסתי על ידי שתי בני מיעוטים שהגיעו לשטח שלי במטרה להשחית. זה קורה כבר במשך כל השבוע האחרון. תאר לנו את האירוע הזה, מה בדיוק קורה שם כשאתה מוצא את עצמך בסיום היום הזה עם רגל שבורה? בשבוע האחרון אנחנו חווים התנכלויות והשחתות של רכוש ועצים. במשך כל השבוע חווינו את ההטרדות האלה. היום נתפסו שניים במהלך ביצוע השחתה בשטח. כשהם זיהו אותי ואת רכז הביטחון של היישוב, הם נמלטו מהמקום תוך כדי זה שהם דורסים אותי ופוגעים בטרקטורון שעמד שם. כשאתה מנסה בעצם למנוע בגופך בריחה שלהם מהשטח? לאחר שרבש היישוב הזדהה בפניהם כשוטר ואמר להם שהם מעוקבים כרגע עד לבוא המשטרה, הם הבינו שהם חייבים לצאת משם והם פשוט יצאו דרכי. פשוטו כמשמעו, דרסו אותי ועלו לי על הרגל. מי הם אותם בני מיעוטים? אתה מכיר אותם? הם מהכפר השכן שלנו, למרות שאנחנו חיים בשכנות טובה עם תושבי הכפר כבר המון המון שנים. יש כמה תפוחים רקובים, אין צורך להכליל את כל הכפר. אנחנו מדברים על הכפר אקסל, נכון היום, עומר? אנחנו מדברים על הכפר אקסל. היום זה הגיע לסוף כאשר נדרסתי. כמובן שכבר שבוע אני מאוים, משפחתי מאוימת. אם המצלמה הייתה יכולה להסתובב, היית רואה את כמות השוטרים שנמצאת פה כרגע. אף אחד לא יעזוב את הבית וגם לא את השטח. אנחנו לא נוותר על האדמה שלנו, היא שלנו. ויהיה בסדר. רגע, אני רוצה להבין, גם ברגע זה אנחנו מדברים כמה וכמה שעות אחרי האירוע, יש עדיין שוטרים בקרבת הבית שלך כדי להגן עליך מפני פגיעה נוספת, זה מה שאתה אומר? כן, כל כיתת הכוננות של תל עדשים כרגע נמצאת פה, מאבטחת אותי. גם כאשר הגעתי לבית החולים היום עם רגל שבורה, עם אמבולנס, חיכו לי הדורסים ובני משפחותיהם. זכיתי גם לאיומים שם, למזלי לוויתי על ידי כיתת הכוננות של תל עדשים, והם אלה שהצליחו לשמור עליי מלהיפגע גם בבית החולים. עומר, יש איזשהו הסבר מדוע אותם דורסים לא עצורים בידי המשטרה, כשאתה אומר שהם ציפו לך כשהגעת גם לבית החולים לקבל טיפול? המשטרה לא מוסרת לי פרטים מה קורה לגבי התוקפים, אין לי מושג כרגע מה קורה איתם, כרגע זה המצב. איך מתמודדים אגב כשצריך, אתה יודע, גם להתמודד עם גניבות חקלאיות, מה שאנחנו מגדירים ובצדק טרור חקלאי, אבל שהולך ומחמיר והופך גם לפגיעה פיזית מאוד מוחשית? יש לציין שכיתת הכוננות של תל עדשים עושה עבודה מדהימה, מערבים, סיורים בשטח, כל מה שאפשר לעשות, אנחנו שם. לא מפחדים, לא מתרגשים. כן, בינתיים מהמשטרה אומרים לנו שהדורס יובא מחר לערכת מעצר. נקווה שכך ושיהיה שם שקט. עומר, תחזיקו מעמד והרבה בריאות. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, אנחנו נחזיק.